הוא טוב, הוא כל כולו טוב. כל מי שצריך עזרה יודע שאפשר להתקשר לתובל, ועד סוף העולם תובל ילך לעזור לו. כולם קראו לו טובי. הלב שלו, זה הלב שלו, וזה הלב שלנו. תסתכלו, הוא קיבל תעודת הצטיינות מעזה. כשהם יצאו מעזה הוא קיבל מצטיין, הוא קיבל תעודה. אבל הוא לא הספיק לנוח ולקחו אותו ללבנון. ומשם הוא כבר לא חזר אלינו. אנחנו לא ישנים כבר חודשים. הטלפון שלי לא על שקט כבר חודשים. אני לא יודעת מה זה לישון, כי תובל יודע שיכול להתקשר בכל שעה. ובכל שעה אני אענה לו. וככה זה היה. אי אפשר לעצום עין. אי אפשר. וכל שעה אני מחכה לטלפון. רק תגיד שאתה בסדר. רק תגיד שאתה בסדר. והוא ידע, והוא התקשר. כל פעם שהוא היה יכול הוא התקשר. הוא חיפש קליטה כדי להגיד לנו, אמא, מה קורה? מי ישאל עכשיו אמא מה קורה? ותמיד עם חיוך.